הוא מביא שם כל העניין של מגילת אסתר, של הדת, שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל פני ופני, וגם בכל מיני מעברים קשים וכל מיני סיונות שאדם עובר, הקדוש ברוך הוא נמצא. הוא משיג שם בסוף הקטע, עין אויד מלבד הכסיב בליבי. מה זה עין אויד מלבד הכסיב? זה לושן של גמורה. הגמורה בסנהדרין אומרת, עין אויד מלבד יפיל לבקשופים. מאיפה לומדים כזה דבר? שפיל לבקשופים זה עין אויד מלבד. זאת אומרת, אדם יכול חל ושולם לעשות כישוף, אדם ביהודי לא מתעסק עם כאלה דברים, אבל חל ושולם גוי עושה למישהו כישוף, אבל עין אויד מלבד, אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה, זה לא יעבוד. אומרת הגמורה מרב חנינא, היה איזה מחשייפה שרצתה לקחת חול מתחת הכיסא של רב חנינא, לעשות איזה כישוף, להרוג אותו. אמר לה רב חנינא, אני לא מפחד ממך, עין אויד מלבד הכסיב. אם הקדוש ברוך הוא, אם ילך לך ותצליחי להרוג אותי, אז עין אויד מלבד, זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה. אז אני לא מפחד, אז זה מה שצריך לקרות, בסדר, אז נגיד שמה איסור על השם ולקיים השם אחות. אם הקדוש ברוך הוא לא ירצה, את יכולה לעשות כישוף עד מחר, לא ילך לך שום דבר. עין אויד מלבד הכסיב, ככה רב חנינא אמר, חודש כמו ירף נדיר, עין אויד מלבד הכסיב. מפה מביא הסבא הלושה שנהי אלוהים לבד הכסיב, שכל מקום, אפילו כשופים, שכשופים זה ממש הסתרה אחר, כי היהודיה במצרים, שזה היה מוקל טימא וזרעמא, שחזר אומרים שהם היו גדולים בקישף, הגמור אומרת שהם היו ממש גדולים בקישף, ועשו את כל המקס הראשוינס, הם הצליחו לעשות. אז כשופים זה ממש הסתרה אחר, אפילו שם יש לי תצל בקישף וחיה. כל אחד, אף אחד בעולם לא יכול להגיד נויש, שהוא כבר לא יכול להתחבר ולעלות לקדיש, כי בכל מקום, בכל מקום יש תלניץ הצלוקים. אבל הסתכלתי בגמורה ולא הבנתי מה עשה יותר בקייסי מויפיר. כי הגמורה שם שואלת בסנהדרין, והוא מרב יוחנן, למה קוראים לזה שמן מחשבים? בגלל שמכחישים במליה של מלא. רואים מפה שכן יש כוח לכישופים להכחיש את הפמליה של מלא. שחז ושולם, אפילו אם משומיים לא נגזר עליו, אבל הקישף מכחיש את הפמליה של מלא. אז אם ככה, מה סבא מביא את הגמור העין מלבד הכסיב? הגמור שואלת, וכן, אומרת הגמור, שאל לרב חנינא דנופיש זכיסאי. רב חנינא היה לו זכות, רב חנינא הוא לא פיחד. נכון שכישופים יש לו כוח שיכולים להכחיש פמליה של מלא, אבל רב חנינא, די לו לקו חריבים, יש לו סוג מה זה רב חנינא? הייתי כתוב איך המסיף מחסידס, נראה לי הוא משומש, שאומר, כל אלה מכיר לי זה בשביל חנינא בני, וחנינא בני די לבקו חריבים. אז הוא אומר שצריך להגיד את זה הפוך. חנינא בני די לבקו חריבים, חנינא היה מסתפק במי, והיה אונו, ולא יבחת את המיסי לנפשי, אם מילא בגלל זה זכה שכל אלה מכיר לי זה בשביל חנינא בני. כזה צדיק שמויס הנפש למען כלל הסרול, הוא לא צריך לעצמו שום דבר, חנינא בני די לבקו חריבים, אז מילא יש לו כוח כל אלה מכיר לי בשביל חנינא בני. בכל אופן אומרת הגמור רב חנינא, שאל רב חנינא דנופיש זכיסאי. אז ממש קשה לי על דברי הסבא בקייסי מויפר. אם הגמור אומרת כל העין אין מלבדוי, זה רק על רב חנינא, אז מה הסבא מביא את הגמור הזאת לכל אחד ואחד, שכל אחד ואחד צריך לדעת עין אין מלבדוי כסיב? זה רק רב חנינא, שיש לו זכיסם. אז מה הסבא מביא לך את הגמור הזאת? הגמור הזאת, המסכונה של הגמור, שזה רק כאילו כמו רב חנינא. חשבתי לפרש, הסבא אמר, הוא כותב שם כמו שאמרתי, עין אויד מלבד הכסיב בליבי. הוא מוסיף עוד מילה אחת על הגמורה. צריך לשים לב, מילה אחת הוא מוסיף על הגמורה. יהודי כזה, יש עין אויד מלבד הכסיב. כל אחד בקלולס יודע שעין אויד מלבד, כל אחד חי יודע שעין מלבד, עין מלבד, הכל זה משמיים, כל אחד יודע. אבל עין אויד מלבד הכסיב בליבי. אם זה חקוק באמת בלב כל אחד ואחד, שעין אויד מלבד, אז כל אחד יש לו זכות כמו רב חנינא.